קודם כל, ממש בשעה הזו, ארבע, אמורה היועצת המשפטית לממשלה להגיש את תשובת המדינה לבגץ בעתירות נגד חוק הגיוס, יש כמה כאלו. מה שמדהים באירוע הזה, שרה, שבעצם יש כאן כמו שתי ישויות. יש את המדינה, שזה היועצת המשפטית לממשלה וחבריה, ויש את הממשלה, שהיא איזה נספח זניח כזה, שאמור לצרף גם, הגוף הזה אמור לצרף גם את עמדתו בעניין הזה. אתמול בשעה 11 בלילה, ממש שעה לפני תום המועד החוקי, היועצת המשפטית לממשלה מעבירה את הטיוטה שהיא תעביר לבגץ לאנשי הממשלה, והיא אומרת, כמקובל, יהיה לכם גם מקום להוסיף את עמדתכם. והעמדה שלה, לא הייתי אומר מכה בתדהמה את אנשי הממשלה, כי זה היה צפוי, אבל עדיין הטון והצורה מאוד נחרצת, ובאותה שהיא כותבת, שמיום ראשון הקרוב, כשפוקעת החלטת הממשלה הקודמת שדחתה את כניסת גיוס בני הישיבות לתוקף, רשויות הגיוס צריכות להיערך באופן מיידי לגייס את תלמידי הישיבות, כאשר המספרים ייקבעו על ידי אנשי מערכת הביטחון. כלומר, גם את העניין הזה היא מפקיעה מידי הממשלה. אז בואו רק נסביר מה בעצם כל כך משונה פה, אפילו אם אנחנו היינו עושים השוואות בינלאומיות. יש עמדה של הממשלה שמנסה בעצם למצוא פתרון חוקי לעניין הזה. יש כנגד זה עתירות, ואיפה שזה צריך להתברר זה בבית המשפט. מי שאמורה להגן על הממשלה אל מול בעצם העתירות כנגדה, בעצם פועלת כנגד הממשלה. מדויק לחלוטין. ומה שעוד מדהים בסיפור הזה, שהממשלה באמת עשתה הכל כדי להגיע לפתרון חוקי ומוסכם. יש עד סוף יוני, כך היה אמור להיות על פי המועד המקורי, זמן לחקיקה ראשית בעניין. עכשיו, זה לא שהממשלה התפרקה לחלוטין מכל מחויבות או מספר. היא אמרה בתשובה, באותה החלטת ממשלה למעשה שרצו להעביר השבוע, עד ה-19 במאי אנחנו נביא מספרים מפורטים, יעדים לבגץ, זה המכסות, זה המספרים שבחורי הישיבות התגייסו, ובהסכמה רחבה ככל האפשר. היועצת המשפטית לממשלה ברגע האחרון באה ואומרת, לא, אני רוצה את אותם המספרים כבר עכשיו, באותה החלטת ממשלה שאמורה לעבור. הדבר הזה כמובן לא מצליח להתכנס מסיבות מובנות, ולכן היועצת המשפטית לממשלה מגישה את העמדה הנפרדת שלה. הממשלה תכתוב לבגץ בתשובה שתוגש ממש בדקות הקרובות. מי כותב את התשובה בשם הממשלה? מזכיר הממשלה יוסי פוקס. שגם הוא עורך דין. ואתמול אגב, נכון? ואתמול אגב הוא משגר מכתב לשרים, שבו הוא מגולל את השתלשלות העניינים. הוא אומר, הפכנו ממש כל אבן כדי להגיע להסכמות. אנשי הייעוץ המשפטי לממשלה סיכלו כל פתרון, שינו את טעמם גם ברגע האחרון, לאחר שהביאו לאורך כל הדרך את העמדה שלהם שיגנו על אותה החלטה שאמורה לעבור בבגץ. גם מאשים את שר הביטחון יואב גלנט, ששרב לשתף פעולה, והמשרד שלו לא העביר עמדה מקצועית או תשתית מקצועית, משפטית, לאנשי הייעוץ המשפטי לממשלה. אגב, שלחתי שאילתה לאנשי הייעוץ המשפטי לממשלה. האם זה נכון? כי שר הביטחון הכחיש את זה והאשים את מזכיר הממשלה בהאשמות מגמתיות. אני מחכה לתשובה שתגיע מהם. בשורה התחתונה, אם אנחנו מדברים פרקטית, ביום ראשון הקרוב, 31 במרץ, פקעו למעשה כבר צווי דחיות שירות של 41,554 בחורי ישיבות, שעל פי חוק אמורים יהיו להתגייס מיידית, ובמהלך שלושת החודשים הקרובים, עד סוף יוני, אמורים לפקוע צווי דיחוי של עוד 21,000 וכמה מאות בחורי ישיבה, שגם הם אמורים יהיו להתגייס. אלו המועדים, וכמובן יש את העתירה בעניין התמיכות הכספיות לישיבות. רגע, יש נפריד, אז שנייה נדבר קודם. אז יש בעצם 62,000 בחורי ישיבות שלכאורה צה"ל אמור לגייס אותם בכוח. זה בעצם השורה התחתונה של, של, של מה שאנחנו רואים כרגע. נכון מאוד, נכון מאוד. עכשיו, ובעצם במסלול נפרד לדבר הזה, יש את עניין תקצוב בני הישיבות, איפה זה עומד? אז היועצת המשפטית לממשלה אומרת, באותה הודעה שהיא תעביר לבגץ, אותה הודעה שאנחנו פרסמנו אתמול כאן לראשונה, סמוך לחצות, אין תשתית חוקית להעביר כרגע כספי תמיכות לישיבות, מכיוון שאין החלטת ממשלה שדוחה את גיוסם, את מועד גיוסם שיאמור להיכנס לתוקף, ולכן צריך להפסיק ולשלול למעשה את תקציבי הישיבות. היא אומרת, אפשר, יש לאפשר תקופת היערכות קצרה לצורך העניין הזה. הממשלה תגיד בבגץ שיש את מבחן ההסתמכות, מיני תשלומים שכבר נקבעו מראש, ואי אפשר בבחת חרב להפסיק את כל התקצובים הללו. ההכרעה עוברת לידי שופטי בגץ, ומה שנקרא, אחרי זה המבול. המפלגות החרדיות, ראשיהם יצטרכו להחליט מה הם עושים. הם
כרגע, בניגוד לכל השמועות והפרסומים, לא מאיימים בפרישה מעיני הממשלה. הם יודעים היטב שהממשלה הנוכחית עשתה כל שלאל ידה כמעט כדי להסביע את רצונם ולפתור את הסוגיה הזו בניסיון להסכמות רחבות. זה לא צלח. בגלל אנשי הייעוץ המשפטי, אוקיי, בגלל... בוא נראה רגע דברים שאומר זה... היום חבר הכנסת גפני בעניין, ואז נפתח לדיון, בבקשה. אני מברך את החיילים שמסכנים את נפשם, שנמצאים בעזה, ונמצאים כאן בגבול הצפון, מול החיזבאללה. אני מתפלל יחד עם כל עם ישראל, שיחזרו בריאים ושלמים, אבל בלי לומדי תורה אין לנו עתיד, ולכן צריך לשמר אותם בכל הכוח האפשרי. אני חושבת שהוא עושה בדיוק את מה שהוא לא צריך לעשות. וזה, אתה יכול להגיד, אנחנו מרגישים שאנחנו חייבים שיהיה לומדי תורה, אנחנו לא יכולים להיות חלק מהצבא. אל תעשה את הקשר הזה שאבל, כאילו, אתם, יפה מאוד שאתם נלחמים, אבל אנחנו יותר, חייבים להישאר. זה יותר, כאילו. מה זה? תראי, ההרגשה שהוא נותן שכאילו יש... יש את החיילים, שזה אחלה, אבל לומדי התורה הם מעל. אני אחרי 158 ימי מילואים יכול להגיד שעם כל הכבוד ללומדי התורה, ואני מאוד מכבד, ויש לי קרובי משפחה שלומדים כל יום, משש וחצי עד אמצע הלילה. אין מה להשוות את זה לסיכון חיים ממשי, יש לי קרוב משפחה שנהרג במלחמה, אין מה להשוות. ההשוואה היא באוחריו. ההשוואה היא באוחריו, אבל אני חושב שהסיפור של הגיוס של החרדים הוא בסוף פרסה בלתי נתפסת. זאת אומרת, זה כאילו שיש מדינה בתוך מדינה, מערכת שבכלל אף אחד לא באמת רוצה לגייס את החרדים, הצבא לא עשה צעד אחד לכיוון, הצבא אפילו את הדתיים דוחק החוצה, את הציבור הדתי הצבא דוחק החוצה, אז איך בדיוק רוצים לגייס את החרדים, ומצד שני הייעוץ המשפטי פועל כאילו אין ראש ממשלה, אין שר ביטחון, אין שום דבר, והתוצאה הסופית תהיה אף חרדי לא יגויס, אני מרגיש שמנסים לדחוק אותנו לפינה, אותנו זה את כל העם, את כל הציבור להגיע למצב שבסוף שיהיו פה בחירות, ואני חושב שהייעוץ המשפטי פועל פה בשירות של הדבר הזה. אני תכף רוצה לשמוע אתכם, אבל כן, מוכר, רק עוד דבר. אני רוצה לומר מילה, ערך לימוד התורה הוא ערך עליון, אין על זה ספק. הסוגיה היא לא אם לומדי התורה ישבו וילמדו, אפילו נאמר גנץ ואנשיו ומי שדוגל בכפייה או בגיוס אפילו בכוח, אומר, אנחנו לא מדברים על לומדי התורה, אנחנו מדברים על אלו שלא לומדים. ובתווך יש הרבה מאוד חרדים שלא לומדים והם צריכים להתגייס. השאלה, באיזה דרך? השאלה האם הם יכולים להשתלב בגופי הצלה וחירום? כמי שמכיר... הרי גם בצבא לא כולם לוחמים. כן, יש מספיק מקומות ודרכים שאפשר לתרום, ואנחנו מדברים על אלו שלא לומדים. עכשיו, המבחן יהיה במפלגות החרדיות, האם יהיה המבוגר האחראי שיאמר, אוקיי, בחירות לא תעזורנה לנו כאן, כי זה לא יפתור את הבעיות, ויהיו 1001 סוגיות אחרות של דת ומדינה שניתקע בהן בהמשך. מצד שני, יש גורמים שיגידו, אולי פרוש, אולי איזה דמויות שדוחפות יותר לצד הקיצוני, ממשלת, היות ואין פה סוגיה אמיתית של רצון לגייס חרדים, אלא להפיל את הממשלה, כמו שאנחנו רואים ממה שעשו אנשי הייעוץ המשפטי ושאר הגורמים, גנץ ועכשיו גם, אולי בממשלת שמאל, הרי אנחנו זוכרים את המסמך שגנץ הגיש לחרדים, לבן. את הפתק דף לבן. את הדף הלבן עם שלושת רבעי שלכם. ושלישי. אז זה בדיוק מה שרציתי לשאול אותך. אז זאת הסוגיה, ואז הם אמרו, אולי עתידית, ממשלת שמאל, תיתן לנו הכל. כל ממשלה עתידית שתהיה בעיניך, היא ממשלה שתגייס חרדים? יש ממשלה שתגייס חרדים? יש כזה דבר? חרדים לא יתגייסו בכוח, זה לא יקרה. זה צריך לומר, אנחנו זוכרים את הפגנת המיליון, אם זה יגיע לדת ומדינה, לסוגיה אמיתית של גיוס בכפייה וכל השיח הרעיל הזה, אז חרדים ישבו בכלא ונראה את הפגנות המיליון ויותר מכך, זה לא יקרה וכולם יודעים את זה. שאלה, מהי הדרך הנכונה, מהי הדרך האמיתית? ובממשלה, ודיברתי אתמול עם גורמים רבים, גם חרדים, גם... אנשי ראש הממשלה וגם אחר, כולם אומרים, אם היה רצון טוב, אפשר לפתור את הסוגיה הזאת. אוקיי, אז אתה צריך כבר ללכת, אני חייבת לדבר עם הפאנל, יש לנו עוד מרואיין. עכשיו אני שואלת אותך שאלה אישית אחת כחרדי, שהתגייס. מה הפתרון שלך, אדוני? שוב, אם רוצים, יש מספיק גורמים, מספיק חרדים שלא לומדים ויכולים לתרום בכל מיני מסגרות, אפשר לפתור, אני אומר לך כך, אני דיברתי בשבועות האחרונים, עם קרוב משפחה חרדי שאומר לי כבר לפני 20 שנה ויותר, אני יזמתי ורציתי לפתוח, אם זה יחידות חילוץ, ואם זה גופים אחרים שלא יהיו ישירות תחת הצבא, אלא ייתנו לו שירותים מבחוץ, וזה אפשרי. גם הצבא בזמנו לא היה מוכן, מסופקני עם היום. אבל אם רוצים, אפשר לעשות את זה, השאלה אם רוצים.